איי. טוב, אז היום אנחנו נמצאים בספירת העומר 31 יום לעומר, תפארת שבהוד. האמת שממש עכשיו סיימתי חברותה של לימוד משותף, שבדיוק מתעסק בלימוד הזה, ורציתי ככה לצלם, לחלוק איתכם את הדבר הנפלא הזה, ואמרתי, אני עדיין מתרגל לרעיון הזה של לצלם ולהעביר את המסר ככה שזה יהיה ממוקד ולא מבלבל, ויש פה הרבה חוכמה של התורה ושל היהדות. יש לי כל כך הרבה מה לחלוק ומה לשתף. אני כבר הרבה שנים בתוך המסע הזה, וזה לא על רגל אחת, למרות שזה כן על רגל אחת, מי שמכיר את הסיפור. אבל כבר באתי ללכת לישון, אז אמרתי, קיבלתי הודעה מגיסי, מדוד היקר, אז זה בזכותך אחי היקר, כי ביקשת את הספירה הזאת לשלוח לך. אז נעשה איזה לימוד קצר מהספר של הרב יעקב, פלא גדול, המתוק הזה. ונקרא ונסביר קצת. אז היום אנחנו נמצאים בשבוע שנקרא שבוע ההוד. למי שיודע, יש לנו ספירת העומר, זה מתעסק בתיקון של המידות של הלב, וזה הולך בעצם חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד ומלכות, 7 מידות. השבוע אנחנו נמצאים בשבוע ההוד. יש הרבה פרשנויות ותפיסות לרעיון הזה של מה זה הוד. הוד, כמו שזה נשמע, זה הודיה. אבל במהות הפנימית, הודיה אמיתית, היא מגיעה מתוך רפיון, מתוך הרפיה. אבל גם צריך לשים לב לנקודה הזאת של ההודיה, מאיזה מקום זה מגיע ואיך זה מגיע. בכל מקרה, היום אנחנו נמצאים בתפארת שבהוד. זאת אומרת, תפארת זה מסמל את היופי. והתפארת היא גם מסמלת את האמת. האמת היא מקרינה יופי נקי, פשוט ועדין, משהו של ילדי נקרא לזה, משהו תמים. אז היום אנחנו מתעסקים, אנחנו נכנסים, היום אנחנו לפי התאריך העברי, אנחנו עכשיו נמצאים בתיקון של היום הזה. האמת בעצם שמתגלה בהודיה. האמת שמתגלה בהודיה. וככה הרב כותב, יש לי תמונה על מצב חיי. איך הזוגיות שלי נראית, איך ההורות שלי נראית, איך אני נראה בעיני עצמי ובעיני הסביבה. ככל שהתמונה הזו יותר ברורה וחד משמעית, כך קשה עליי הגמישות לראות לימין ולשמאל. בעצם, לכל אחד מאיתנו יש איזושהי תפיסה מסוימת. יש תפיסה מסוימת על איך החיים שלי אמורים להיראות. איך הזוגיות שלי, איך הבית שלי, איזה הורה אני, איך העסק שלי. בין אם אני מודע לזה, ובין אם אני לא. לפעמים זה הולך איתי ביום יום, ולפעמים התפיסה הזאת היא כל כך מושרשת בי, שאני פשוט חי את זה. ואני לא שם לב לזה. אבל מה בעצם החיסרון העמוק בתוך הדבר הזה בעיקר, שבנקודה הזאת הוא נוגע? כשאני רואה רק משהו אחד, זאת אומרת, יש את הציפייה שלי מהחיים, את הראייה שלי, אני לא מצליח לראות לימין ולא לשמאל. כשלמדנו את זה, אז נתתי דוגמה על קלה. מי שיודע מה זה קלה בצבא, זה כוונת שאתה אמור להסתכל עם 2 עיניים פקוחות, אבל לפעמים מסתכלים עם עין אחת, ואז נהיית לך ראייה צינורית, כמו צלף. אבל בעצם אתה מרוויח את המטרה, כן? את מה שמולך, אבל אתה מפספס את המרחב. וההתקדמות בחיים הנכונה, התורה מלמד אותנו שההתקדמות הנכונה וההסתכלות הנכונה היא תמיד לראות את המרחב באופן כללי ובאופן פרטי. כללי ופרטי, זה ממש תנועה של שחייה, כללי ופרטי. וככה אני יכול לשחות ולא לטבוע בטבע של העולם. התמונה הופכת לכל כך ודאית וממשית, עד שהיא מקבלת תפקיד של קרקע ויציבות בחיים שלי.
זאת אומרת, התמונה הזאת שאני מדמיין, שכל אחד מאיתנו מדמיין, זה נהיה כל כך ודאי עד שאני מספר לעצמי סיפור שעד שזה לא יקרה, אין לי קרקע יציבה. זאת אומרת, מה שהרב פה אומר, זה שהתמונה הזאת היא כל כך חזקה, שבעצם המוחין שלי, התפיסה שלי נהיית, שרק שיהיה לי את זה, אז יהיה לי קרקע יציבה ויהיה לי ביטחון. ואז מה קורה? כשאני מגיע לנקודה הזאת, שזה כבר כל כך מושרש בי, מגיע לי ניסיון. הדרך בה תופסת אותי החברה, הדרך בה נראית הזוגיות, ההורות, עבודת השם, כל אלה הופכים לי לקרקע. וכשהם לא עומדים בציפייה, והורסים את התמונה אותה בניתי, אני מוצא עצמי משקר. השקר הכואב ביותר הוא השקר שאני משקר לעצמי, הכחשה. אני מסרב להודות במצב כמו שהוא. זו נקודה עמוקה ששולחת כל אחד מאיתנו להתבונן. כי עיקר הכאב בחיים הוא מגיע, כתוב בנביא, מהרסייך ומחרבייך ממך יצאו, אם אנחנו מקבילים את זה לעולם הנפשי, זאת אומרת, כל ההתמודדות שאנחנו חווים ביום יום, היא נובעת, אולי אני מגזים, כן? כי אני אומר את זה מתוך אינסטינקט, אבל רוב הכאב שאנחנו חווים בחיים הוא מגיע מתוך המקום האישי שלנו, ומתוך זה שאנחנו קודם כל לא מצליחים להסתכל על הבעיה כמו שהיא. אנחנו לא מצליחים להסתכל על עצמנו. אנחנו מסתכלים כל הסביבה השמה, כל העולם, הכל, אבל איפה אני בסיפור? ואולי יכול להיות יותר גדול שכל אחד מאיתנו נושא, זה השקר העצמי שבדיוק הרב פה מדבר. שאנחנו נוטים לשקר לעצמנו כל הזמן. אנחנו משקרים לעצמנו המון, בעצם אנחנו סוג של עושים מניפולציה רגשית לעצמנו, כדי להישאר במקום הנוח, או במקרה שלנו עכשיו, כדי שהסיפור שבניתי לעצמי יתקיים. העיקר שהסיפור שלי יתקיים. אבל בעצם אני מפספס את האמת האמיתית. אני מפספס להסתכל על המציאות כמו שהיא. זה יכול להיות מבלבל קצת, כן? אני אנסה לתת דוגמה, כי כל אחד צריך להסתכל על זה, להבין את העיקרון, ולהתבונן על זה בחיים האישיים שלו. זה כמו שבן אדם יכול להיות במערכת יחסים. והוא דמיין משהו מאוד מסוים. הוא נכנס למערכת יחסים הזאת, הוא כבר מדמיין את האישה שלו ככה, והוא מדמיין אותה שככה יהיה להם, וככה זה ייראה, ופה, הזמן עובר. והבן אדם לא קולט שזה לא קרוב בכלל למה שהוא מדמיין, לא קרוב, והסביבה אומרת לא, ופה, והוא לא מצליח, הוא נעול, זה הדמיון שלו. הוא לא מצליח להסתכל על המציאות כמו שהיא, הוא בהכחשה, הוא בהדחקה. אפשר לקחת את זה לעוד המון דוגמאות בחיים ביום-יום, אבל בוא נאמר, ההתחלה האמיתית של תיקון, או נלך יותר לפרקטיקה, או ההתחלה של כל פתרון בעיה בחיים שלנו, הוא מתחיל קודם כל בלהודות במצב כמו שהוא. זה כמו שעכשיו, הרבה נשים יש להם את הקטע הזה לפעמים, שהן לא אוהבות את הגוף שלהם, לא אוהבות את עצמן. אז הנטייה, האינסטינקט הטבעי, ובמיוחד עכשיו התרבות המערבית, היא לתקן את זה באופן חיצוני. נעשה ניתוח פה, נסדר את זה פה, נתאמן שם, אבל חס וחלילה זה לא שאני לא מותח על זה ביקורת, וכל אחד יעשה מה שטוב לו, כי זה גם חלק מדרך מסוימת. אבל האמת האמיתית היא שעד שלא מרפאים את זה מבפנים, הדברים האלה יחזרו כל הזמן במקומות אחרים. לצורך הדוגמה הזאת, בעצם העבודה האמיתית היא לאהוב את עצמי כמו שאני, לקבל את זה, לא יודע, שאני נרזה, אני כבר תקופה ארוכה מאוד, מי שמכיר אותי, אני הרזיתי מאוד. להגיד לכם שכיף לי, להגיד לכם שטוב לי, לא טוב לי, אבל אני מקבל את זה.
זאת אומרת, אני מקבל את המקום הזה, אני בנחת עם המקום הזה, אני מבין את התקופה שאני נמצא בה, אני מבין את מה שהנפש והגוף שלי חווים, ואני בטוב עם זה. אני מעניק למקום הזה אהבה. זאת אומרת, יכול להיות שזה לא נעים לי, יכול להיות שזה מתרגר אותי, לפעמים אני יכול לפגוש כל מיני תחושות כאלה ואחרות, אבל אני מעניק למקום הזה הרבה אהבה. ומהמקום הזה אפשר לבוא לידי שינוי. מהמקום הזה, שבעצם אני מקבל את המציאות כמו שהיא, ואני לא מכחיש אותה. אם נגיד אני אתן, הבאתי את עצמי כדוגמה, אז אני נגיד עדיין יכול להסתכל, תוך כדי שאני מדבר, אז אני מבין שאני גם באיזושהי הכחשה למציאות שאני חי בה, לאיך שאני אוכל, לאיך שאני כאילו מדחיק ומכחיש ומספר סיפורים כאלה ואחרים, ולא מתמודד עם האמת כמו שהיא. טוב, בוא נמשיך. הבעל שם טוב הקדוש אומר שכל תהליך עמוק של ריפוי חייב להתחיל בהכנעה. טוב, זה גם צריך להכיר קצת וללמוד, אבל במילה אחת, הכנעה זה בעצם ביטול. להתבטל למציאות כמו שהיא. זה סוד מאוד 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 גדול, בגילוי המשיחי האישי של כל אחד. הגילוי המשיחי לא יכול להתחיל אפילו בלי הכנעה אמיתית. עכשיו, זה תהליך מאוד ארוך. אתם יכולים לראות היום המון אנשים שמדברים דברי חוכמה אדירים, בין אם זה חוכמות חיצוניות, מדתות אחרות או מספרים אחרים, ובין אם זה חוכמה קבלית, חסידית, דברים גבוהים. אתה אומר לך, וואו, איזה בן אדם, איזה מפעים, איזה מדהים. אבל זה לאו דווקא שהוא באמת מחזיק את זה. כי לקרוא וללמוד ולהעביר, כל אחד יכול. כל אחד יכול במובן מסוים. נכון שיש אחד שינגיש את זה יותר טוב, אחד פחות טוב, אחד יותר תקיף, אחד יותר עדין. אבל כדי שזה ייכנס ואני אחווה את זה בתוך עצמי, ואני אהיה במקום הזה באמת, אני חייב לעבור בדרך שנקראת הכנעה. וההכנעה זה בעצם להתבטל במובן הכי עמוק של הדבר. ולהצליח להתבטל במובן הכי עמוק, זה רק להכיר את הקדוש ברוך הוא. ולהכיר את הקדוש ברוך הוא זה תהליך ענק בפני עצמו. אז תתארו לכם איזה מסע אדם צריך לעבור בעולם הזה, כדי להגיע למצב שהוא כנוע באמת בפנימי שאמר והיה העולם. ואם ניקח את זה למובן הנפשי ובמובן יותר פרקטי, זה בעצם לשבור את האגו. לשבור אותו. זה לא לבטל אותו, כי האגו יש בו כוח מאוד, יש בו כוח חייתי, שגורם לנו לעוף בעולם הזה. אז זה לא לבטל אותו, זה לא להעלים אותו, אלא לשבור אותו. זאת אומרת, להביא אותו לידי מצב של להגיד לו, חביבי, אתה לא השולט כאן. אז הבעל שם טוב אומר, כל תהליך של ריפוי חייב להתחיל בהכנעה. כלומר, להודות ולא להכחיש את החיים המלמדים. החיים זה בעצם, כל אחד יש לו את המציאות שהוא רואה מהעיניים שלו. וכל אחד יש לו את המסע שלו, כי המציאות שאני רואה, והוא שלידי, אנחנו יכולים להיות באותו זמן, באותו מקום, אבל המציאות שלו ושלי תהיה שונה לחלוטין. כי הקשר שהוא יוצר עם הסביבה, ואיך שהוא מפרש את זה לעצמו, מהתפיסות העולם שלו, מהגלגולים שלו, מהחוויה הנפשית שלו, שונה לגמרי ממי שלידי. איפה אפשר לפגוש את זה הכי חזק? בזוגיות. מערכת יחסים. אתה יכול להיות עם אשתך, או עם הבת זוג שלך, או עם הבן זוג, כל אחד במקום שלו. לחוות ולהיות בדיוק באותה סיטואציה, וכל אחד יראה משהו אחר לחלוטין. לחלוטין. דרך אגב, זה גם הסוד של בית המקדש. זה הסוד של עבודת השם. זה הסוד העמוק מאוד, שאין מלכות נוגעת זו בזו. זה סוד מאוד עמוק, שבשבילי נברא העולם. כמו שאמר אחד החברים שלי, שלמדנו עכשיו, בשבילי נברא העולם. כל אחד הוא אור עצום בפני עצמו. ואין בכלל תחרות. אין, זה לא הגיוני בכלל. אנחנו בעצם למעשה משלימים. תדמיינו לעצמכם שהקדוש ברוך הוא באמצע, וכל הנשמות במעגל אוחזות ידיים. זאת אומרת, כולנו מסתכלים לאמת האמיתית לקדוש ברוך הוא, אבל כל אחד יש לו את הדרך שלו, את הראייה שלו. וכל אחד משלים.
מי שיודע במעגל, בעיגול, הרדיוס שווה. זאת אומרת,